האם הפירושים של חז"ל המצויים במדרשים, בגמרא ובראשונים על התורה, ניתנו להם על ידי רוח הקודש, ואלו דברי אמת מוחלטים, או שאלו סברות הבאות ממחשבה אנושית מוגבלת? הרי משפתם נראה הרבה פעמים ביטויים כגון נראה לי ואני יודע ולעניות דעתי, והרי יש הרבה מחלוקות, גם בין ראשונים, גם הם מדרשים. ואם אלו סברות שכליות, אז מה הבעיה שתלמידי חכמים בדורנו, שתלמיד חכם בדורנו, שלמד בשנה יוכל לחדש חידושים בתורה, אם הוא נסמך על דברי חז"ל ועל רוח התורה שבעל פה? טוב, יש פה כמה שאלות. האם דברי רבותינו לאורך הדורות זה אנושי או זה אלוקי? ב', האם זה אמת מוחלטת או רק סברות? ג', למה, אם זה אמת מוחלטת, למה הם אומרים איני יודע? ד', אם זה שכלי, למה שאי אפשר לחדש בדורים? תשובה. מה שחכמים אומרים, מראשית הדורות עד סוף כל הדורות, זה אלוקי. אם זה אנושי, אני לא צריך אותם, גם אני אנושי, וגם יש גויים מאוד מאוד חכמים שאומרים דברים אנושיים מאוד מאוד יפים. זה מחלוקת בין המהר"ל ורבי עזריה מן האדומים, רבי עזריה דירוסי, בסוף ספר באר הגולה, שרבי עזריה מן האדומים אומרים שדברי חכמים זה שכל אנושי. אנושי לעילא לעילא, דברי חוכמה עצומים אדירים, אבל אנושי. והמהר"ל חולק עליו בתקיפות עצומה ואומר זה אלוקי. כמובן, אנחנו לא נגד האנושי, ולפעמים שואלים חכם שאלה ואין צורך בתשובה אלוקית, די בתשובה אנושית. כי אלה דברים פשוטים. לפני ארוחה, כן, הרופא אמר לעשות טיפול כזה, אבל, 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 מה לעשות? תשובה, תעשה מה שאומר לך הרופא. אני רופא, ובגמרא לומדים רפואה. הרופאים אמרו ככה וככה וככה, תעשו, נגמר. סליחה אדוני, מה השעה? אני לא יכול לענות לך, כי אני רק מדבר דברים אלוקיים. ולדעת מה השעה זה לא דבר אלוקי. אתה מבזבז לי זמן, אתה מזלזל במדרגתי. אז תגיד מה שטויות, מה השעה? אפשר לומר דבר אנושי. איגרת של הרב קוק, אתה שואל אותי איפה אפשר לקנות קרקעות וכמה זה עולה, פה ופה ופה. זה לא המקצוע שלי. הרבנים הם לא מתווכי קרקעות, אבל הם בני אדם. אז אם בן אדם רוצה לקנות קרקע, אז הרבנים צריכים לעזור לו, לא בתור רבנים, אלא בתור בני אדם. הם גם בני אדם. זאת אומרת, יכול להיות שתלמיד חכם, הוא אומר דבר אנושי. אבל הוא אמר את זה בתור בן אדם. בסדר גמור. אבל
זה לא צריך לרשום את זה בגמרא וכו' וכו'. סיכום לשאלה הראשונה, הכל אלוקי. אחר כך הוא אומר, האם זה רוח הקודש או סברות? תשובה, זה סברות ברוח הקודש. צריך להבין מה זה רוח הקודש. חושבים שרוח הקודש זה אדם יושב ופתאום ברק נופל לו ממרומים ומאיר את כל פני האופק. זה לא רוח הקודש, זה נבואה, זה משהו אחר. אבל רוח הקודש זה מופיע בסייעתא דשמיא על העמל של האדם. בבא בתרא דף י"ב עמוד א' וי"ב עמוד ב'. מי שנחרב את המקדש נתלה נבואה מן הנביאים וניתנה לחכמים. אומרת הגמרא, מנין לך? כי לפעמים שני חכמים אומרים אותו דבר. זה נדיר, אבל זה קורה. איך זה יכול להיות? סימן שזה ברוח הקודש. אומר המהר"ל, כי כל חכם יש לו שכל אחר. אז כל חכם אומר דבר אחר. זה תורה, זה תורה, אלו ואלו, דבר אלוקים חיים. אבל לא ייתכן ששני חכמים יגידו אותו דבר. סימן שזה ברוח הקודש. דוחה הגמרא, לא. אולי הם בני אותו מזל. הכוונה, יש לשניהם אותה תבנית שכלית, אותו טמפרמנט אינטלקטואלי, אותם דרכי ניתוח. ולכן הם אומרים אותו דבר. אנחנו אומרים עברית מדוברת, יש להם ראש אחד. אבל זה לא רוח הקודש. הוכחה ב', חכם אמר משהו, אומרים, מה? כיוונת לדברי רבי עקיבא. פה אתה לא יכול לומר הוא ורבי עקיבא ראש אחד. הוא הקצה של הזנב. הסימן שזה ברוח הקודש. הגמרא דוחה. והי מילתא בדבר הזה, הזה, הקטן, המצומצם, הוא כמו רבי עקיבא. לא בכל. באלפית. לכן זה לא הוכחה. ניסיון שלישי. חכם אומר משהו, אומרים לו, זה הלכה למשה מסיני. נגמרו כל התחיות, זה עולם אחר. איך הוא יכול לכוון הלכה למשה מסיני? סימן שזה ברוח הקודש. הגמרא דוחה. אולי כסומה בערובה, עיוור בערובה. כלומר, הוא ירה ויצא נכון. הרבנים יורים לכל הכיוונים, לפעמים יוצא נכון. לא אומרת הגמרא, דייב סברה, הוא אומר סברה, הוא לא ירא לכל הכיוונים, הוא אומר סברה. קושי על הגמרא שלנו, אם הוא אומר סברה, אז איפה פה רוח הקודש? רש"י, הסברה הזאת באה לו מרוח הקודש. הוא יושב, שובר את הראש, שובר את הראש, ובסוף הוא מכוון לסברה נכונה על ידי רוח הקודש. רוח הקודש זה סייעתא דשמיא ששורה על החכם ששובר את הראש לומר סברות. שמשון, ותחל רוח השם לפעמו מדן ועד אשתאול. רוח הקודש. הוא שבר את הראש. זה לא יכול להימשך. 300 שנה. אנחנו טוב פה במדינה של פלישתים, זה לא יכול להימשך, צריך לעשות מה שהוא. במיוחד שהמלאך אמר לאמו, הוא יחל להושיע את ישראל. לא, זה באמת ברכה גדולה עצומה, אבל איך? הוא הולך מדן עד אשתאול, מדן עד אשתאול, שזה בירת הפלישתים, שובר את הראש, ובסוף מצא רעיון גאוני. גאוני שאי אפשר לתאר, וביצע, ועשה מכה בפלישתים שאף אחד לא יצטרך לעשות, בחייו ובמותו. כלומר, זה רוח השם שעליו, מתוך שהוא שבר את הראש,
לכן אין סתירה בין סברה ורוח הקודש. זה סברה הבא ממחשבה אנושית מוגבלת. לא מחשבה אנושית מוגבלת. זה מתוך שהוא למד תורה, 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 שזה בא מעל המוגבל. עכשיו הוא רוצה לחדש, אז יש לו סייעתא דשמיא. שאלה בית. לפעמים הם אומרים, נראה לי, אני יודע, ונראה לעניות דעתי, זה ענווה. אם היה נראה לו והוא לא היה בטוח, הוא לא היה אומר. זה ענווה. יום רביעי שעבר, הלכתי בכותל, פגשתי תלמיד חכם אחד. אמרתי לו, מה אומר? גז מדמיע בשבת, זה לא מוקצה. אמר לו, זה לא מוקצה. הביא נימוקים, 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 אמר, לא פסקתי. אני לא פוסק כלום. אבל לו הייתי פוסק, זה מה שהייתי אומר. כמו שאומרים תמיד, לו למסתפינה, אם לא הייתי מפחד, אני מפחד. אבל לו, אם לא הייתי מפחד, הייתי אומר את זה. שמו של התלמיד החכם, שמור במערכת, הוא תמיד יושב פה, איפה שאתה יושב. אבל אל תחשוב שבגלל שאתה יושב, יש לך קיצור דרך. זה נשון ענווה, הוא לא פוסק, מה זה הוא לא פוסק? הוא יודע את הכל, אבל הוא ענב. אז החזון איש תמיד כותב, נראה לי, נראה לי, נראה לי, נראה לי. אף פעם הוא לא כותב, זה ככה. זה ענווה. בשביל הנראה לי הוא מוכן להתווכח ולהילחם. זה לא בגלל שיש לו ספיקות. עכשיו, מה שיש הרבה מחלוקות זה לא אומר כלום. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. כשמשה רבנו עלה למרום, כתוב בירושלמי, מובא ברבי שמשון משנץ, רש מסכת אוריות, מסכת אוריות, למה נמנו דברי המועטים, דברי המרובים, חכמים אומרים, רבי מאיר אומר, אם רבי מאיר חכמים אומרים, מה ניצר רבי מאיר? הוא מביא ברבי שמשון משנץ, שנץ בצרפתית, סנס. כלומר, בזמן הראשונים, האשכנזים עדיין אמרו, צדי, צה. לא צה, אלא צה. אחר כך, האשכנזים אמרו, צדי, צה. שזה ודאי לא נכון, כי אין אצלנו עברות כפולות, תה, צה. אבל יש אצל התימנים, דז'ה, ג'י. סימן שזה לא נכון. במיוחד שהעברית לא סובלת צה. לא אומרים אני מצדר, אני מסתדר. זאת אומרת, צאת. אז פעם אשכנזים אמרו צה. אפשר לבדוק ברש"י. כשהוא מביא מילים בצרפתית, צוות וצוות עשויה, צוות פינצט בצדי. אבל כל אחד שיודע צרפתית עתיקה יודע שלא אומרים בצרפתית פינצט, אלא פינסט. זאת אומרת, גם רש"י אמר צדי צ. וכן, הספרדים צדקו בזה. יש דברים, אשכנזים צדקו. כשיבוא משיח, נראה אם הוא מדבר בעברה אשכנזית או ספרדית, ועל פי זה נדע אם הוא המשיח או לא. וזה ברור, נו. הקיצור, משה רבן על המרון, כל הלכה, ריבונו של עולם, נתן לו 49 נימוקים בעד, 49 נימוקים נגד. אמר משה רבנו, איך נעמוד על הדבר? אמר הקדוש ברוך הוא, אחרי רבים לטות. רבו עוצרים אסור, רבו מתירים מותר. כלומר, ריבונו של עולם לא נתן לו דברים חתוכים. נתן לו סברות לכאן ולכאן, על כל דבר. אומר רב ירושלמי, לו ניתנה התורה חתוכה, לא היה רגע למידה. אם השם היה אומר, מותר, אסור, מותר, אסור, מותר, אסור. אם אני לא יכול לפתור בעיות חדשות, אני לא יודע מה הסברה, מה הסברות.
נתן לו הרבה סברות. אז אני יודע כל שאלה חדשה, לוקח כל הסברות, שוקל זה מול זה, ומכריע. אז גם משה רבינו עלה ממרומים עם סברות. כל תלמיד חכם שאינו יודע לתאר את השרץ בכאן טעמים, כלומר הוא צריך 150 נימוקים להוכיח ששרץ הוא טהור. מקשים התוספות, אבל יודעים שהוא לא טהור. אז מה זה פלפולים של הבל? המהר"ל מסביר, יש 150 נימוקים שהוא טהור, ו-150 נימוקים שהוא טמא. הקדוש ברוך הוא מסר, והנימוקים שהוא טמא מכריעים. הגמרא, אחר כך הגמרא אומרת, מה למשל? מה נחש שהורג? הוא לא טמא. אז שרץ שלא הורג, קל וחומר שהוא לא טמא. אומרת הגמרא, דוחה, מקוץ. גם קוץ הורג. והוא לא טמא. מה זה קשור? מה כשהגרה? 150 טעמים. והוא אמר רק אחד, אז מה? אומר הגרה, כתוב בתורה, קדמה ואזלה, שם, הטעמי המקרא, הם קדמה ואזלה מונח רביעה. אלה הטעמים על ההלכה הזאת של השרץ. מה פירוש קדמה ואזלה מונח רביעה? זה הנחש. בהתחלה הוא הלך, עכשיו הוא מונח ורובץ. זה כאן טעמים. על המילה 150 כאן, שבתיבת נוח, לא שם, תיבת נוח, הטעמים של 150 זה קדמה ואזלה מונח רביעה. ההוכחה שלו הייתה על טעמי המקרא של 150, נחש, קדמה ואזלה מונח רביעה. אתם מבינים מה זה הברקות של הגאון מווילנה? זה לא ייאמן, לא ייאמן. אם כן, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, מה? הוא אמר, חכם האחד אמר בגמרא, אני יכול לתאר את השרץ. איך? מנחש. מה הנחש? שממית, הוא לא מטמא. אז קל וחומר, שרץ שלא ממית, לא מטמא. ודחו מקוץ. אז שואל הגרא, מה המעלה? 150 טעמים, והוא מביא רק טעם אחד. לא, זה רמז. טעמי המקרא של המילים 150 שבתיבת נוח 150 ואמה. וטעמי המקרא הם קדמה ואזלה מונח רביעה. קדמה בהתחלה אזלה הוא הלך הנחש, עכשיו על גחונך תלך מונח רביעה. ככה הוא רמז שהוא יודע לתאר. כי הוא לא רצה לגלות את הדברים האלה. טוב, הגאון מבין. ולכן מה שיש הרבה מחלוקות, הרבה שיטות, אילו ואילו דברים. אז תירצנו קושי א', האם זה רוח הקודש או אמת מוחלטת, זה אמת מוחלטת שרוח הקודש סברות, זה אמת מוחלטת. אבל זה גם סברות. איני יודע, איני יודע, זה ענווה. יש הרבה מחלוקות, תירצנו. שאלה אחרונה, אם אלה סברות שכליות, מה הבעיה שתלמיד חכם בדורנו, שלמד בשנה יוכל לחדש חידושים בתורה, אם הוא נסמך על דברי חז"ל ורוז ויום. גם אם זה ברוח הקודש, הוא יכול לחדש. כי רוח הקודש לא תם בכל הדורות. נבואה נפסקה. אבל אומר רבי חיים ויטל, בספרו שערי קדושה, שרוח הקודש לא נעלם, הוא קיים בכל הדורות. והוא כתב אפילו ספר, איך להגיע לרוח הקודש, שנקרא שערי קדושה. איך מגיעים לרוח הקודש? מידות טובות, מידות טובות, יותר טובות, יותר טובות. עד הוא מגיע לפרק האחרון,
איך מגיע אורך הקודש? זה כבר תשבור את הראש לבד. אבל ודאי שיש רוח הקודש. לא רוח הקודש, לומר, הרב איבד את היתיפרון שלי, אולי הרב יודע איפה הוא, הרב כואב לי, כל פעם שאני שותה קפה, כואב לי בעין, הלכתי לרופאים, לא יודעו לרפא, אולי יש הרב פתרון ברוח הקודש, כן, פעם הבאה תוציא את הכפית. הקיצור, זה לא רוח הקודש כזה. אבל רוח הקודש, יש לו סייעתא דשמיא בסברות, זה קיים. זאת אומרת, עובדה, כל הדורות כותבים פירושים חדשים. מה שכתב הרב קוק, פירושים על התורה, זה לא נמצא לפני כן. ומה שכתוב הנציב, הברקות עצומות, ומה שכתוב השפת אמת, ומה שכתב הרב הירש, ועוד ועוד ועוד. מה הבעיה? מותר פירושים חדשים על התורה? והפירושים הם אמת. יש הרבה פירושים. בור החיים הקדוש, שופע, שופע, ועוד ועוד ועוד. פירושים בכל הכיוונים. אין בעיה. רק אתה צריך להיות בטוח. כמו שכתוב פה, נשמח על דברי חז"ל ועל התורה שבעל פה, שזה לא סותר תורה שבעל פה. בשביל זה צריך לדעת תורה שבעל פה. פעם הלכתי לרב, אמרתי לו, הנה בעניין הזה, הלכה הזאת, לפסוק הלכה הזאת, חכם סופר, פוסק ככה. אבל אפשר לפרש את הסוגיות האחרת. האם מותר לי, הקטן הדל, לפרש את הסוגיה האחרת מהחכם סופר, ועל פי זה להכריע אחרת? אמר לי, בוודאי אתה יכול. בתנאי שאתה בודק בכל הש"ס, שהחידוש שלך לא נסתר באף מקום בש"ס. הבנתי את הרמז העדין. כתוב בספר, שכחתי שם הספר, הגרדה. מה? שו"ת הגרדה. בסדר, אני לא יודע כל הש"ס. אומרים שהש"ח על השולחן ערוך, הרבה פעמים הוא מסכם ראשון ראשוני, פעמים יש לו חידוש. כשהוא חידש חידוש, מהר, תוך חצי שעה עבר על כל הש"ס, נבדוק שזה לא נסתר על ידי הש"ס. אפשר לעבור כל הש"ס חצי שעה? למה לא? הש"ח יכול, חצי שעה כל הש"ס. לכן, אתה צריך להיות בטוח שזה לא סותר דברי חז"ל, דברי תורה, יסודות אמונה. אבל אם אתה יודע ולמדת הרבה, זה בסדר. אגב, רב חיים מבריסק, שזה חידושים מפליגים לכל הכיוונים, סברות וחילוקים וצוידינים וכולו וכולו, הרבה מזה הוא לקח מקודשים. שם יש המון סברות. לקח מקודשים, העביר למקום אחר. והרבה פעמים למדנים עושים את זה. לומד סוגיה, רואה ראשונים, אחרונים, לוקח, מעביר לסוגיה אחרת. אז זה לא ממש חידוש. זה כן חידוש שהוא העביר משם לפה. וזה בסדר גמור. אז על כל פנים, ברור שזו סברה נכונה. אפשר להתווכח, היא שייכת פה, לא שייכת פה. אבל אי אפשר לומר, זה לא סברה נכונה. העביר אותה, עשה העברה למקום אחר. הרבה פעמים זה ככה. ראיתי משהו פה, מעביר לשם. אני לא תמיד נכון. הגמרא אומרת, מי דמי? זה לא דומה. וכי בגלל שאנחנו מדמים, נכריע דבר, נכון? זה לא תמיד דומה. אבל לפחות, אז זה לא דומה. אז טעיתי בדמיון. אבל זה לא אומר שאמרתי עכשיו סברה שאין לה שחר. הרי לקחתי, אלא העברתי. עושה העברת בעלות ממקום למקום. לכן, בוודאי שאפשר לומר חידושים. יש ישיבות, למשל כיסא רחמים ג'רבה, שיש גם ישיבה קטנה. כל תלמיד קטנצ'יק, פנקס, יש לו חידוש, הוא רושם. לא שהוא מדפיס, מיד מתראיין ברדיו. פנקס, הוא רושם. יהיה גדול, יבדוק אם זה נכון או לא. פעם ראיתי אצל מישהו, פנקס קטן של הרב ציודה,
כשהיה ילד קטן. וכתוב למעלה בעיגול, לא זוכר, אורות הצבי. ובאמצע מצויר צבי. וכל הדפים מחוקים. עם פס. זאת אומרת, כשהגיע לגיל גדלות, ביטל כל החידושים. אבל זה לא אומר שאם יש לי חידוש, שלא ירשום. כתוב בספרים. יש לך חידוש, תרשום. יש לך חידוש בשבת, תרשום במוצאי שבת. אולי החידוש הזה נכון? כי שבת יש יותר חידושים. בגלל הנשמה יתרה, בגלל זה הקדושה. תרשום במוצאי שבת. למה לא? גם ילד קטן לפעמים. יש לו חידוש יפה. למה לא? מה, יש לו רוח הקודש וזה? לא. הוא לוקח מפה, מעביר שם, וכן הלאה וכן הלאה. כן? איך אתה יודע שיש לו רוח הקודש? קיצור, זו השאלה. קודם כל הוא צריך להיות גאון. אין לו גאון וקדוש וטהור. עכשיו, פעם היה תלמיד, שירת מרכז הרב, היה לומד חברותה עם מישהו ממחנה יהודה. יום אחד, האדם ממחנה יהודה, ידע את הכל. מה עשית אתמול? מה אמרת לאשתך אתמול? מה דיברת? מה עשית? מה קנית? נבהל! רצה הרב ציוד אמר, הנבואה חזרה! ביטול. חזר לבחור, הוא יודע מה הוא אמר, עם אשתו, בחדרי משכבו, וזה, וזה, וזה. רצה הרב ציוד. אמר הרב ציוד, אני רואה שאתה מוטרד. רשום מה שאומר לך. רשם. אין פה לא תורה, לא עם ישראל, לא ארץ ישראל. זאת ביטול. אז איך הוא יודע כל מיני דברים? אני יודע כל מיני דברים. יש לו כוחות, מה יהיה את כוחות מיסטיים, לא מיסטיים, פרפסיכולוגיים, לא יודע מה, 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 מה זה מעניין אותנו, כל הדברים האלה. יש כוחות לפעמים, לא מבינים איך זה קורה, איך הוא יודע דברים, לא יודע דברים. ואלה, בצורה. השאלה היא, אם כבר, איך אומרים, אז שאתה שואל שאלה, האם ייתכן שחכם מושפע במה שהוא אומר, על ידי גורמים חברתיים, סביבתיים, סוציולוגיים, פסיכולוגיים? זה כבר שאלה מודרניש. תשובה, כן, אז מה? אבל מה שאומר זה אמת. ברכות דף ג' לזאת יתפלל כל חסיד לעת מצו. מה, על מה, על מה להתפלל? אמר רבי, אמר זה ככה, ככה, אמר רבי עקיבא, אישה טובה. הוא אמר אישה טובה, כי הייתה לו אישה טובה. נכון? הוא אמר אישה טובה, כי הייתה לו אישה טובה. אבל זה אמת מה שהוא אמר. אבל הוא זכה לאמת הזאת. כי הייתה לו אישה טובה. אבל זה תמיד אמת. אבל הוא זכה. כלומר, בנתונים, סוציולוגיים, פסיכולוגיים, היסטוריים, כל המילים האלה. יכול להיות שזה מביא אותי להבין איזה משהו, אבל הוא אמיתי. עיין, פירוש על פרקי אבות של רבי שלמה זלמן, ברב, רבי יצחק, ברב, רבי חיים מוולוז'ין. יש פירוש של רבי חיים מוולוז'ין, יש פירוש של רבי יצחק מוולוז'ין, רבי שלמה זלמן מוולוז'ין, על פרקי אבות. זה פרקי אבות עם פירוש הגר"א. אז יש גם הגר"א וזה. שם הוא אומר, רשמתי לי. 1, 2, 3, 4, 5. את אשר אמר כל אחד לגדור גדר דורו. זאת אומרת, הוא ראה בעיה בדור, אז הוא אמר דבר מסוים. אז זה מושפע. נכון, אבל זה אמת. את אשר, בפרקי אבות, המון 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 דוגמאות.
את אשר אמר כל אחד לפי עניינו ולפי מעשה שאירה לו. אמר שמעון בן שטח, הרבה מרבה לחקור את העדים. אבל פעם הוא הוציא אדם להורג על פי עדות שקר, אז ודאי שהוא אמר את זה. כן, אבל זה אמת. הרבה מרבה לחקור את העדים, אבל הוא עמד על זה, ובאופן מכאיב. את אשר אמר כל אחד מצד אשר הצטיין יותר, לא זוכר, הצטיין והיה רגיל בה. זאת אומרת, הוא היה צדיק גדול, אבל תהיה צדיק. הוא היה חסיד גדול, תהיה חסיד. אה, זה מושפע על פי הפסיכולוגיה שלו? נכון, אבל זה אמת. את אשר אמר כל אחד להסיר מכשול, אם אפשר שיסובב על ידי פרט אחר. חכמים, היזהרו בדבריכם. כי פעם לא נזהר, וקרה, אבל זה אמת. את אשר אמר כל אחד לפי שיטתו. הוא מבית הלל, הוא מבית שמאי, הוא מחמיר, הוא מקל. זה נכון. בוודאי שכל אדם, על פי נתוני חיים שונים, אישיים או כלל ישראליים, זה מביא אותו לומר דברים, אבל הם דברי אמת. את אשר אמר הרמב״ם במורה נבוכים בגלל שאנשים נושפו על ידי אריסטו. נכון? ודאי זה נכון. אבל בכל מה שהוא אומר זה אמת. ואם לא היה אריסטו, היו מפסידים את זה. אל תדאג, היה אריסטו, יש אריסטו ואריסטו. לא חסרים אריסטואים, כן? מה רצית לשאול, אריסטו? מי זה הם? מי אומר שזה נכון? לכן אמרנו קודם, צריך להיות תלמיד חכם. ב', צריך להיות צדיק וטהור. בוודאי. אבל אם אדם הוא מצהיר, אני אוהב את תרבות המערב, ולכן אני אלביש על תרבות המערב, אז הוא כבר גילה את כל הקלפים. אז גם הרמב"ם אומר, אני אוהב את אריסטו. הוא לא אמר שהוא אוהב את אריסטו. הוא אומר שאריסטו אמר הרבה שטויות, שהעולם לא נברא, שאין השגחה, שאין התגלות, שאין תורה מן השמיים. אבל יש דברים. יפה אמר אריסטוטלס. אבל אם אני סוגל לתרבות המערב, אז בוודאי שהכל אבוד. פעם היה לי ספר שכתב רב אחד, שאוהב תרבות המערב. בא חתני הביתה, ראה את הספר, עשה. סוגל לתרבות המערב. מיד הוא ראה את זה. לא צריך בשביל זה לחקור הרבה. אנחנו לא סוגלים לתרבות המערב. כמובן, אם יש דבר טוב במערב, כמו מצלמה, או חשמל, בסדר. מיד הוא ראה. זה לא גאון. פעם הביאו ספר לגאון. הוא לקח עשה. הרב דפדף לו, חידשתי חידושים. הרב חידש חידושים, כן. תשאל אותי על איזה דף שאתה רוצה. שאלה את כל דפים שפתח, היה לו חידוש. הספיק ככה לראות מהר וזה. טוב, זה. לא על זה מדובר, אבל רואים שהוא מכור לתרבות המערב. אז מה אתה רוצה? טוב, הבנו בסייעתא דשמיא. ברוכים תהיו.